אני שמעתי סיפור שלא נדע, שהיה תאונה בכביש באר שבע ירוחם, שם על יד המדבר הייתה תאונה קשה מאוד, והגיעו לשם הצוות הצלה, אותו של הצוות הצלה מספר את הסיפור הזה. אחד שהגיע לשם הראשון, הוא מגיע והוא אומר, הוא רואה אישה בתוך הרכב ללא רוח חיים. הוא מכיר, או לצערנו, הוא אומר, כל יום הוא רואה מקרים כאלו, שלא נדע. הוא אומר, הוא רואה את האימא ללא רוח חיים, וילד מאחורה, בן 10, ככה בערך, בן 10, שחי. אז מיד הוא הלך ופינה את הילד, קודם כל הוא הצליח למשוך אותו ככה, הוא הוציא אותו מהאוטו, משך אותו מתוך האוטו, והוא היה עם המשפחה שלו, הוא בא עם הרכב, כשהוא קיבל את ההתראה, הוא היה עם הרכב עם המשפחה. אז ישר הוא לקח את הילד בן 10 ושם אותו בתוך הרכב עם המשפחה, אמר תשמרו עליו. למה? כי הוא לא רצה שהוא חס ושלום יראה איך מוצאים את אימא שלו ללא רוח חיים, ואז לך תדע איזה שריטה זה כל החיים. הוא לא רצה שחס ושלום הנפש שלו תיפגע. אז מה הוא שם אותו, אמר תשמרו עליו שלא יצא החוצה. הוא הבין שכבר אין סיכוי, האמא רואה אותה ללא רוח חיים. הוא מזהה כבר בראייה, כבר הוא רואה. מיד הוציאו אותה מהרכב, חילצו אותה, והתחילו לעשות החייה, אין סיכוי. הוא כבר קולט שאין סיכוי, זה סתם בשביל לנסות, אבל אין באמת סיכוי. הילד התחיל לבכות. והוא שאל אותם ברכב, יש לכם כיפה? ילד בן 10. אומר רוסי. אין לו קשר לדעת, ככה זה נראה. אבל אמר להם, יש לכם כיפה? לא היה להם שם, אבל היה להם שם חיתול בד. חיתול בד של הילד. אמרו לו, זה מה שיש לנו, אתה יכול לשים את זה על הראש. לקח את החיתול של הבד, שם אותו על הראש. הילד בן 10. פתח את הדלת והתחיל לרוץ. הם לא הצליחו לתפוס אותו, הוא ברח. רץ ישר והתחיל לצחוק. ריבונו של עולם! אני בן יחיד, תאיר את אמא שלי, מתחיל לצעוק, אמא, אל תשאירי אותי לבד, איזה צעקות. ושם את החיתול על הראש, ומתחיל לבכות ולצעוק, אמא, אל תשאירי אותי לבד. עכשיו זה ההוא שרצה, אתה אמר, אללה מה רציתי לחסוך ממנו, תראה מה קרה. יצא לי פה עם חיתול על הראש, כאילו, לשם ישמור, אמר, למה קרה? רציתי לעזור לו, תראה מה. מה הוא צועק וצרחות. אומר לה, אמא, תפתחי את העיניים. צועק הילד. הוא אומר, מספר אותו, האהוב של האיש הצלה. אומר, פתאום, האמא, פתחה את העיניים, טרח. פתחה, טרח, סגרה. הוא לא הבין מה זה, אולי זה רפלקס, אולי זה, הוא לא הבין מה זה. הצוות, אתה לא אומר, לא ראה דברים כאלה, אבל ככה היה. הוא אומר, פתחה את העיניים, לא פתיחה קלה. פתחה את העיניים. פתחה את העיניים, סגרה. בקיצור, פינו אותה באמבולנס בית חולים. האיש ההצלה אומר, אני הבנתי שאין הרבה מה לעשות, בטוח כאילו היא כבר לא נמצאת. אומר, זה היום חמישי, אני בדרך כלל לא בודק מה קורה עם אלה שאני מפנה אותם, כי לא שואל, כי מה קשור שאני אשאל, לא חסר מקרים לצערנו. אבל אומר, אבל המקרה הזה, אומר, נגע לי ללב. אומר, הרמתי טלפון לבית חולים, אני שואל אותם על אותו מקרה שפיננו, מה קורה עם אותה אישה? אמרו לו שהאישה הזאת חיה, התעוררה, היא לא נפטרה. הוא אומר שהוא כמעט נפטר, שהוא שמע את זה. אומר, מה? היא חיה. כן, היא בבית חולים, אבל היא חיה ונושמת בכוחות עצמה, התעוררה. אומר, אני רק יודע דבר אחד. אני למדתי באותה שעה מה זה זעקה אמיתית של תפילה. כוח של תפילה. לפעמים אתה רואה את הילדים, ילד בן 10, ילד בן 7, אתה שומע את הסיפורים האלה, אתה אומר, ריבונו של עולם, איך זה עובד כל כך מהר אצלהם? תמימות. תמימות. קרוב השם לכל קוראיו. אשר יקראו באמת. אם אתה קורא באמת לקדוש ברוך הוא, אתה תקבל.